שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט אוזניים בגב. לי קוראים תמר, אני מורה לאנגלית, יש לי חשבון טיק טוק מצליח ואני גם יוטיוברית. כן כן, זה משהו שאני יכולה להגיד על עצמי. התגברתי על זה שזה מוזר ועכשיו אני אומרת את זה על עצמי. וכמו בכל יום שלישי, היום עולה פרק חדש, ובכל פרק חדש אני מדברת על נושא אחר שאותו אני בעצם שולפת מכל מה שאתם הצעתם לי בסטורי באינסטגרם. אני כל שבוע שואלת אתכם על מה אתם רוצים שאני אדבר בפרק הבא. אתם שולחים לי רעיונות ממש ממש יפים, ואני בוחרת את הרעיון שאני חושבת שיש לי הכי הרבה מה להגיד עליו, שיש לי דברים מעניינים להגיד עליו, שאני מבינה בו מספיק כדי לדבר עליו. אני לא אוהבת לדבר על דברים שאני לא מבינה בהם. אני חושבת שמי שעושה את זה, יש לו בעיה. והשבוע, גם לי חורש וגם הילה ביקשו לדבר על הקשיים שבלהיות מורה, על מה זה להיות מורה, מה צריך בשביל להיות מורה. בעצם שאלו הרבה הרבה דברים על איך זה להיות מורה, שאותי זה מפתיע וגם משמח. אני לא ידעתי שכל כך מעניין אתכם לשמוע על עולמם הסודי של המורים. באמת לא חשבתי שמדובר בנושא כזה מרתק. אבל היי, אם יש קהל אני מדברת, חברים, לפעמים אני מדברת גם כשאין קהל, הכל בסדר. הפעם הייתי גם קצת יותר מסודרת עם הפרק, למדתי שכשמדברים בפודקאסט צריך לנהל איזשהו לוח כזה של על מה אני הולכת לדבר, כמו רשימות כאלה, כדי לא לפספס שום דבר, וגם כדי שדברים יהיו מסודרים ואז יהיה לכם יותר קל להאזין. בניגוד לפרקים הקודמים ששמעתם, היום זה יהיה קצת יותר מסודר, יותר מאורגן. אני בלגניסטית בלב, ואני כל הזמן מנסה לשפר את זה וככה לארגן את עצמי, גם את הבית, גם את המחשבות של עצמי וגם את הפודקאסט, בעצם את כל מה שאני עושה, כי עם כמה שאני מבולגנת, בלגן עושה לי סטרס, שזה שילוב תכונות מאוד בעייתי. אבל היי, אנחנו פה כדי להשתפר. מה עם החיים בעצם אם לא מסע לשיפור עצמי? אז להיות מורה בישראל, חילקתי את הפרק ליתרונות ולחסרונות, ואחר כך לכל מיני דברים שאני רוצה להגיד באופן כללי, ואני רוצה דווקא להתחיל עם בוא נתחיל עם החסרונות דווקא, אני רוצה לסיים ב-high note, לסיים באופטימי, כי כזאת אני. אז בוא נתחיל דווקא בחסרונות. קודם כל, בוא נתחיל בפרקטי. לא תמיד קל למצוא עבודה בתור מורה או מורה, מאוד תלוי מה אתם מלמדים. אם את מורה לאנגלית למשל, כמוני, מאוד קל למצוא עבודה, יש מחסור מטורף במורים לאנגלית. כנ"ל כל המקצועות המדעיים, מתמטיקה, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, כל אלה יש מחסור מאוד מאוד גדול, כנ"ל מחשבים ותכם ותכנות וכל השטויות האלה, לא שטויות, סליחה, זה חשוב, אני אומרת שטויות על דברים שהם לא שטויות, גם הכל בסדר. באופן כללי, המקצועות המבוקשים יותר, כלומר, ככל שמקצוע יותר מבוקש בתוך בית הספר, על ידי התלמידים וההורים שלהם, ככה יוצא יותר מורים, וככה יש יותר ביקוש ויש פחות היצע. על כן, אם ללמוד הוראה זה משהו שאתם חושבים עליו, בקטע פרקטי, לכו דווקא למקצועות היותר מבוקשים. אפשר להרחיב ולדבר למה בשנים האחרונות דווקא הנושאים האלה הם המבוקשים, בעוד שמגמות תיאטרון ומגמות אומנות נסגרות בכל מיני מקומות בארץ, בכל מיני בתי ספר. מה מוביל לשינוי הזה? מה גורם לתלמידים לנטוש את הצד האומנותי שבהם, גם אם תיאטרון זה הדבר שהם הכי רוצים בעולם, וללכת דווקא ללמוד מחשבים, דווקא ללמוד פיזיקה? האם המחשבה שללמוד פיזיקה או תכם בתיכון, אחר כך, אגב, תכם זה איזשהו מסלול של מחשבים ותכנות, אני לא בטוחה אפילו מה תכם אומר, תתחפמם, אם מישהו רוצה להגיד לי איפשהו, אני אשמח. אני יכולה פשוט גוגל את, אבל אני לא אעשה את זה, כי אני אצלה. אז השאלה היא, האם באמת הבחירה במקצועות האלה בתיכון בהכרח יהפכו אותך למתכנת כשתגדל, או בהכרח יובילו אותך למקצועות האלה בצבא ואחר כך בחיים? אני לא בטוחה, אני לא יודעת. אני אישית מאמינה שכל עוד אתה בתיכון ואין לך ממש מחויבויות אמיתיות לחיים, למשכנתה, לילדים, אתה צריך לעשות את מה שאתה אוהב, כי זה הזמן. אם לא תעשה עכשיו תיאטרון, אם לא תעשה עכשיו אמנות, אז מתי תעשה את זה? עכשיו יש הרבה פחות סיכון. אני מבינה אנשים שלא הולכים על זה כמקצוע, כי באמת זה מקצוע, שני מקצועות שמאוד קשה להצליח בהם. גם מוזיקה אגב, זה גם נכלל בתוך האוסף הזה של מקצועות הננטשים. מאוד מבינה למה אנשים מבוגרים לא בוחרים בהם, כי זה באמת אנשים מפחדים על הפרנסה שלהם, אני מבינה. אבל כשאתה בן 14, אתה לא צריך לפחד על הפרנסה שלך, הכל בסדר, אתה יכול.
ללמוד תיאטרון, ללמוד מוזיקה, ועדיין להיות מתכנת בסוף. זה לא חתונה קתולית, זה לא, אתה לא מתחייב עכשיו לכל אחד. למה לא ליהנות כשאתה ילד? זה הנקודת המבט האישית שלי. הרבה לא יסכימו איתי וזה ממש בסדר. זה ככה, בתור תלמידת גרפיקה ואומנות לשעבר, זה הטייק שלי. רציתי גם תיאטרון, אבל בסוף היה אומנות. לא חשוב, זה נושא אחר, לפרק אחר. אז זה לגבי למצוא עבודה כמורה. החיסרון השני זה שבעוד שבאמת יש המון חופשים, כנראה שמורים הם הציבור הכי בחופש מכל המקצועות במשק, שזה מדהים, אני אדבר על זה אחר כך ביתרונות. מצד שני, יש פה חיסרון קטן, עכשיו אני לא באה להתבחין, אוקיי, אני פשוט מציינת עובדה, אתה לא יכול לקחת חופש מתי שאתה רוצה. כלומר, אם אני רוצה לאו דווקא בחגים לקחת את המשפחה שלי לשבוע בחול, אני לא יכולה. אני לא יכולה פשוט לקחת שבוע חופש כי אני רוצה. מה שבמקצועות אחרים כן אפשרי, אתה יש לך איקס ימי חופש, ואתה בוחר מתי להשתמש בהם. יש אילוצים של מקום העבודה, לפעמים אתה לא יכול לקחת חופש, אבל באופן כללי, אתה זכאי להחליט מתי אתה לוקח את החופש שלך, ומורים טיפה מסונדלים פה, אנחנו חייבים לקחת את החופשים בחופשים, אין לנו חופשים מעבר לזה. כן יש לנו משהו שנקרא ימי הצהרה, אנחנו כן זכאים לקחת שני ימי הצהרה בשנה, יום הצהרה זה בעצם יום שאתה מצהיר, אתה בא עם כזה חצוצרה ומגילה, ואתה מצהיר, סתם לא, אתה מודיע שאתה לא מגיע ביום ככה וככה, זה כמו יום אישי כזה, like a personal day, סוג של, אתה לא צריך להגיד למה אתה לא בא, אתה לא צריך להביא אישור או משהו, אתה פשוט לא מגיע, וזה יום שמשולם לך. אז יש שני ימים כאלה שאתה יכול להביא, אם אתה עובר דירה, יש כל מיני לפעמים צריך. אז יש שניים כאלה, בניגוד לנגיד 30 אולי, שיש לאנשים אחרים בעבודה שלהם, אז זה לגבי החופשים. שוב, זה חיסרון קטן לעומת יתרון גדול, אבל זה חיסרון, וצריך לציין אותו. החיסרון השלישי הוא השכר, אני לא אדבר על זה הרבה, כי לעשו את הנושא הזה מכל כיוון, מורה מתחיל, בעיקר ביסודי, מרוויח משכורת שהיא ביזיון, שאי אפשר לסיים איתה את החודש, בטח אם יש לך ילדים לפרנס, בטח אם יש לך משכנתה לשלם. כשאני התחלתי ללמד לפני 8 שנים, המשכורת ההתחלתית שלי הייתה 6,000 וקצת, 6,100, 6,400 שקל נטו, כלומר אחרי מיסים לחודש, וזה היה קשוח, כאילו זה לא הרבה כסף, ממש לא. אני חושבת שההורים שלי עדיין תמכו בי בשלב הזה, כי לא הצלחתי לגמרי להתפרנס מזה. אז רכב ודירה, ואתם יודעים, לחיות מ-6,000 שקל בחודש זה לא אפשרי במדינת ישראל, לצערנו. מה שכן, ככל שהשנים עוברות, המשכורת מתרוממת. לא שעכשיו אני מיליונרית, אבל עכשיו המצב קצת יותר טוב, עכשיו המשכורת שלי טיפה יותר בסדר. אבל בוא נגיד שאם לא הייתי עושה שיעורים פרטיים ברקע, או שלא היו לי כרגע הכנסות מכל מיני דברים אחרים שאני עושה עם החיים שלי בזמן האחרון, זה לא היה מספיק. ואני לא חיה באיזה פאר גדול, כן, יש לי כאילו דירה, אין לי חצר, אין לי בריכה, אין לי טסלה, סבבה, יש לי פייאט 500 ודירה בשום. אני לא, אין פה איזה לקשרי מטורף, אני קונה בתמנון, אוקיי? החיסרון הבא שאני אדבר עליו, זה בעצם הציפייה מהמערכת, בעצם לתת מעצמך בלי גבול. וכשאני אומרת לתת מעצמך, הכוונה היא גם בשעות, הכוונה היא גם נפשית, יש איזו ציפייה שבגלל שאתה מורה ובחרת בעבודה הזו באמת מתוך איזשהו רצון לשנות ורצון להשפיע, הילדים ובני נוער ורצון לחנך, אז אתה פה בשביל השליחות ואין לך, אין לך בעצם גבולות למה שאתה מסוגל לתת ולהעניק מעצמך. אני חוויתי את זה בעיקר כשהייתי מחנכת. יש ציפייה מאוד מאוד גדולה ממחנכים להיות משהו שהם לא תמיד מסוגלים להיות מבחינה רגשית, נפשית, מבחינת לוח זמנים. אם זה להישאר בבית הספר עד לשעות המאוחרות מאוד מאוד של הערב, בגלל שיש פעילות כזאת ופעילות כזאת ושיחות כאלה בסוף שנה כזה ופולין, ובאמת הציפייה היא מטורפת, ואף אחד לא נותן לך שעות נוספות על הדבר הזה. אתה לא משולם על כל הפעמים האלה שאתה נשאר בבית ספר עד מאוחר, או שאתה מגיע בערב לכל מיני שיחות סיכום או עניינים כאלה, ועדיין מצופה ממך להגיע, ואתה לא יכול פשוט לא להגיע, כי מה זה תלמידים, אתה לא תגיע, אתה לא תעשה להם שיחות סיכום, אתה לא תציין איתם את הטקס הזה והזה, אתה לא תתכונן איתם לפולין. עכשיו, בסדר, פולין משולם, על פולין משלמים, אני חושבת שזה יוצא איזה 2,000-3,000 שקל על שבוע בפולין, שבו אגב אתה עובד בלי סוף, זה לא חופשה בשום צורה שהיא,
זה לא איזה כיף נוסעים לחול על חשבון העבודה, זה לא זה. אתה עובד מהבוקר עד הלילה, לפעמים גם בלילה, אם יש כל מיני עניינים בבית מלון, אתה מצופה ממך לקום ולטפל בזה. ואחר כך לתפקד ביום שאחרי ולנהל ילדים בחול, זה דבר שהוא מלחיץ שאין לתאר אותו, אוקיי? זה חבורה של טינג'רים, שבאמת רובם הגדול הם אחלה והם שם בשביל מה שצריך להיות, אבל יש כאלה שלא. ויש מצופה ממך לטפל בזה, לנהל את זה, ושכולם יחזרו הביתה בשלום, ושלא יהיו יותר מדי עניינים ודרמות ושטויות. ומה אני אגיד לכם, הכסף לא שווה את זה, סבבה? בטח שהוא גם לא שווה את כל ההכנה לפולין שעושים לפני, מי שנסע לפולין יודע שזאת הכנה מטורפת, במשך חודשים סדנאות, יד ושמים, כל מיני פעילויות, שיחות, וזה תמיד בשעות של אחרי בית ספר, זה אף פעם לא על חשבון לימודים, ומצופה ממך להיות שם, אתה צריך להיות שם, אתה צריך לנהל את זה, אתה צריך להיות המחנך, וזה סופר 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 מתיש ומרוקן, ועושים את זה בכל זאת. יש גם את הציפייה לתת מעצמך נפשית, אתה צריך לתמוך נפשית בכל התלמידים שלך, שוב זה בעיקר מחנכים, פחות אני חווה את זה כמורה מקצועית, אבל כמחנך, אתה משענת, אתה אבא והאימא של הילדים האלה בבית הספר. ואתה צריך לדאוג לזה שהכל בסדר איתם, והם עושים את כל מה שהם צריכים לעשות, ושיש להם תקל עם המורה הזה ועם המורה הזו, אתה צריך לגשר ואתה צריך לפתור את זה, כי אי אפשר להשאיר את זה ככה. זאת אומרת, כל מצב שלא מיטיב עם התלמיד, שיכול לעכב אותו, שיכול לגרום לו נזק לציון, או לנפש, או בקטע חברי, חברתי, כל דבר כזה, זה על אחריותך, אתה צריך לטפל בזה. אם יש ילד שאין לו חברים, יש ילד שיושב לבד, יש ילד שאף אחד לא רוצה להיות איתו, בחדר, במלון, בטיול השנתי, הכל מתנקז אליך, וזה מאוד מאוד מכביד נפשית, אתה כל הזמן מרגיש שיש לך 30 ילדים נוספים, שאתה אחראי לרווחתם ולאושר שלהם, וזה מאוד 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 קשה, הרבה פעמים אין שיתוף פעולה של הורים בנושא הזה, וזה הופך את זה לעוד יותר קשה, וזה מאוד מתסכל, ובאמת לא תמיד זה מצליח, לפעמים זה לא מצליח, וזה מביא אותנו באמת לחיסרון האחרון שרשמתי לי, שכשאתה מורה אתה במין מצב תמידי של לדחוף ולתת מוטיבציה למי שלא מעוניין שידחפו אותו ושיתנו לו מוטיבציה. יש לי איקס תלמידים בכיתה, רובם מתפעלים את עצמם, בסדר? רובם לומדים ועושים פחות או יותר את מה שצריך כדי לשרוד וכדי להצליח, הם מכירים את הגבולות של עצמם, הם יודעים איפה הם צריכים להתאמץ יותר, איפה הם צריכים להתאמץ פחות, כדי באמת להגיע לאן שהם צריכים להגיע. לא כולם צריכים להצטיין, בואו, אני לא מאמינה בזה. אני חושב שכל אחד צריך לעשות את מה שהוא צריך לעשות, כדי באמת להצליח להגיע למשהו שהוא יכול להתגאות בו בסוף. גם אני לא הייתי מצטיינת, תמיד עשיתי בדיוק את מה שמספיק. למזלי הייתי כזו שמספיק שהקשבתי טוב בכיתה וטיפה עברתי על החומר לפני מבחנים, זה די היה מביא אותי ל-80-85 שהיה ממש ממש אחלה מבחינתי, הפעם לא שאפתי להצטיין, זה לא עניין אותי ולכן גם לא התאמצתי כדי להגיע לזה. יש כאלה שזה כן מעניין אותם, אני מאוד מכבדת אותם, אני חושבת שהם מדהימים, אבל אתם יודעים, כל אחד שיעשה מה שטוב לו, אבל תמיד יש את אלה שלא מעוניינים, הם לא מעוניינים, ואני לא אומרת את זה בקטע שיפוטי, הם לא מעוניינים מאלף ואחת סיבות. אולי הם לא מעוניינים כי נורא עמוס להם כרגע, אולי הם לא מעוניינים כי כרגע יותר חשוב להם החברים שלהם והצופים והנוער העובד ו-what not, ופחות מעניין אותם לימודים כרגע. וגם את זה אני יכולה להבין, אני קשה לי להסכים עם זה, כי אני חושבת שכן צריך לעשות לימודים מתי שצריך לעשות לימודים, כדי אחר כך להתפנות לדברים אחרים שתרצו לעשות, אבל עוד פעם, לא חובה, יש כאלה שזה לא מתאים להם וזהו, ואין מה לעשות. יש כאלה שבאמת לא מעוניינים בעקבות רצף מאוד מאוד ארוך של כישלונות, אם כל החיים שלהם הם נכשלים במערכת, או במקצוע ספציפי אפילו, אם מישהו נכשל באנגלית, מאז כיתה ד' נגיד, וואלה לא בא לו עכשיו להשקיע באנגלית, לא בא לו, הוא התייאש, ואני מה זה מבינה את זה? אני יכולה להבין את כל הלא מעוניינים. מצד שני, זה התפקיד שלי לקחת את הלא מעוניינים האלה ולגרום להם להיות מעוניינים. וזה קשה מאוד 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 מאוד. כי מצד אחד בא לי להגיד, יאללה, קוסומו, שלא יתעניינו, בעיה שלהם, שלא תהיה להם בגרות, מה זה, זה לא בעיה שלי, לא רוצים, תודה, אני לא יכולה, אתם יודעים, יש את המשפט הזה, אתה יכול להביא את הסוס למים, אבל אתה לא יכול להכריח אותו לשתות, זה ככה, אז אני עושה מה שאני יכולה, לא מעוניין, לא צריך, תודה רבה, שלום. מצד שני, זה קצת התפקיד שלי,
לנסות לעורר בהם מוטיבציה, בין אם זה מוטיבציה פנימית, עם שיחות ועם מכתבים, ועם, אתם יודעים, מה שאפשר, לבין מוטיבציה חיצונית. לפעמים מוטיבציה חיצונית היא גם תיזהר, אם לא תעשה ככה וככה וככה, אז יקרה לך ככה וככה וככה, לא תהיה לך בגרות, לא יהיה לך ציון. לפעמים זה לדבר עם ההורים, תקשיבו, הילד לא מתפקד, לא תהיה לו בגרות. זה גם מוטיבציה, זה מוטיבציה שהיא של קצת יותר, זה לא הפחדה, נקרא לזה הרתעה, אוקיי? אבל אני צריכה לעשות מה שצריך לעשות, כדי להדליק את האש מתחת לטוסיק של הילד הזה. וכשאני מגיעה לשלב שאני מדברת עם הורים, זה באמת אחרי שניסיתי הכל, כי אני מאמינה שתלמידים מאוד לא נעים להם, כשהם שומעים מאימא שהמורה לאנגלית התקשרה ואמרה שאתה לא מתפקד, זה על הפנים. זה שיחה מאוד לא נעימה בבית. גם להורה, לא כיף לקבל כזה טלפון, ואני לא רוצה שההורים יעברו דבר כזה, זה לא נעים, זה לא כיף. אני מאוד מאמינה בקודם לתת לתלמידים לנסות להתמודד עם הבעיות שלהם לבד, לנסות להדריך אותם ולעזור להם להתמודד עם הבעיות האלה לבד. אבל לפעמים שגם זה לא מצליח, אני חייבת להטריע, אני חייבת להגיד להורים שתקשיבו, משהו פה לא עובד. גם כי הרבה פעמים ההורים ככה בבית נותנים גב ועוזרים לילד להבין מה הוא צריך לעשות. וגם זה קצת קסטח לעצמי, כי אם בסוף הילד הזה מסיים מבית ואין לו בגרות, אני לא רוצה שההורה יגיע לבית ספר וישאל, למה לא אמרתם שזה לא מתפקד? מה העניינים? למה לא אמרתם? הייתי עושה משהו. אז אני חייבת להגיד, אני חייבת להטריע על דברים כאלה. גם בשביל התלמיד, גם בשביל עצמי. אז דיברנו על כל החסרונות, ואני רוצה שנעבור ליתרונות, כי אני עדיין מורה, מבחירה לחלוטין. לדעתי היתרונות עולים על החסרונות, זה אתם תחליטו אחרי שאני אדבר על היתרונות. זאת עבודה מדהימה, זאת עבודה מדהימה, והנה, הנה למה. אני אתחיל מהשטויות, אוקיי? קודם כל, מאוד קל להתקבל ללימודי הוראה. ושמתי את זה ביתרונות, למרות שזה חיסרון גדול. מצד אחד, איזה כיף, בוא נלמד הוראה, קל. היה מאוד קל ללמוד הוראה. הייתי צריכה להתאמץ מעט מאוד כדי להתקבל ללימודי הוראה וכדי לעבור לימודי הוראה. אוקיי? מה שעשיתי, מי שלא שמע את הפרק הראשון, יש לי תואר בלימודים אמריקאים ובתולדות האומנות, זה דו-חוגי. זה בעצם ברגע שיש לך תואר במשהו שקשור לאנגלית, אתה יכול ללמוד להיות מורה לאנגלית. כלומר, כדי להיות מורה, אתה צריך תואר במשהו שקשור במה שאתה הולך ללמד. אגב, לא תמיד, יש כל מיני ורסיות של הוראה, אבל ככה זה היה איפה שאני למדתי, באוניברסיטת תל אביב. ואז באמת הלכתי ללמוד הוראה, הקבלה ללימודי הוראה הייתה כרוכה ברעיון עם ראש החוג, שהתיישבתי ודיברתי איתה, התקשקשנו באנגלית 5 דקות, היא ראתה שאני בן אדם סביר, והחליטה שאחלה, גם הסתכלה אם אני מחל הציונים שלי, שהם היו לגמרי בסדר, אוקיי, לא מדהימים, לא גרועים, כזה ב-80ים כזה. והתחלתי ללמוד הוראה, קורסים קלים מאוד, חלקם אתה יושב שם ואומר לעצמך, כאילו, למה? למה? למה אני פה? למה צריך את זה? איך זה יעזור לי להיות מורה? לא יודעת. אף אחד מהקורסים לא הכינו אותי באמת להיות מורה. זה לגמרי קפיצה למים. הדבר היחיד שקצת נתן לי מושג זה סטאז'. סטאז' זה שאתה מקבל יום בשבוע שבו אתה מוצמד לאיזושהי מורה, באיזשהו בית ספר בארץ, ואתה מתלווה אליה ורואה מה היא עושה ולומד ממה שהיא עושה. לפעמים אתה גם מלמד איזה שיעור בעצמך. וזה באמת, שם אתה פוגש נוער, שם אתה פוגש בית ספר לראשונה, מאז שפגשת אותו אז כשהיית בן 17. וזה באמת מה ש... זה הדבר הכי קרוב להכין אותי להיות מורה שהיה לי בלימודים. מצד שני, כשקל להתקבל ללימודים וכשקל לעבור את הלימודים, האיכות של בני האדם שלומדים הוראה היא נמוכה בהתאם. אם ניקח לדוגמה לימודי משפטים, אוקיי? לא כל כך קל להתקבל ללימודי משפטים, לא קל ללמוד משפטים, יש מבחן בר בסוף שהוא מאוד מאוד קשה שצריך לעבור אותו כדי להיות חלק מהלשכה של המבחן לשכה, שיהיה לך גם את השתוכל to practice law, כאילו להתעסק במשפט. זאת אומרת, יש המון דברים שהם קשים, שהם דורשים ממך להיות אדם אינטליגנטי. אין את זה. אני אומרת את זה בכנות ובכאב, כדי לעשות תעודת הוראה, אתה לא צריך להיות בן אדם אינטליגנטי. לא, ממש לא. אתה יכול להיות טמבל. יכולות להיות לך דעות חשוכות וגרועות ונוראיות, ואתה תהיה מורה. אתה תעבור בהצלחה. תהיה לך תעודת הוראה. אתה תיכנס לכיתה, ותיקח את חוסר האינטליגנציה שלך ואת הדעות החשוכות שלך, ותלמד ילדים, ותעצב את נפשם הרכה
שהיא כחיימה הרבה על היוצר. וזה מדכא אותי, רבותיי, זה מדכא אותי מאוד. זה קצת יוצא מתנשא, כי אני כאילו באה להעיד על עצמי שאני כזאת וואו, סופר איכותית ואינטליגנטית. מצטערת שככה זה יוצא, אין לי מה להגיד על זה, ככה חוויתי את לימודי ההוראה, ככה חוויתי גם הרבה אנשים שפגשתי בלימודי הוראה, חלקם היו מדהימים, וחלקם באמת אמרתי לעצמי וואו, וואו, וואו. נעבור לדבר על היתרון הגדול ביותר בלהיות מורה, לפחות בעיני הציבור, אני חושבת, אם נלך על על השטחי, אז החופשים. החופשים בהוראה הם יתרון אדיר. אני גם מדבר על השעות הקצרות יחסית. כן, יש לנו המון חופשים. המון. ברמה שאני מסתכלת על בעלי, למשל, שאין לו חופש גדול, בדרך כלל לקראת ה-20 ביוני, ואני אומרת לו, יואו, אני עוד 4 ימים יוצאת לחופש גדול. ואז אני שואלת אותו, איך אתה מתמודד עם זה שאתה לא יוצא לחופש גדול? איך אתה חי את חייך בלי ידיעה שבסוף יש חופש גדול? שאתה מתחיל שנה, מסיים שנה, ואז, הופס, חופש גדול. איך אתה חי ככה? מה מניע אותך? איפה האור בקצה המנהרה אצלך בעבודה? ואז הוא אמר לי, קידום. אז אמרתי לו, לי אין כזה. אין לי קידום. אני יכולה, מה זה קידום? אני יכולה להיות רכזת, אבל אני לא מעוניינת. כי זה קידום שמגיע עם עוד מלא עבודה ואחריות, וכמעט בלי עוד כסף, או תנאים, או רכב, או כל מיני דברים שמקבלים במקומות אחרים. כשאתה מקבל קידום, הקידום בתיכון, הקידום בבית ספר, הקידום בהוראה, הוא לא מעניין אף אחד. אף אחד לא רוצה להיות מקודם. אף אחת לא רוצה להיות רכזת. אנשים נהיים, לא, אני לא אגיד אף אחת, אוקיי? יש כאלה שחולמות לרכז, שכבה לרכז מקצוע, כי בא להם כוח, או לא יודעת מה, אנשים חולמים לנהל. אני מניחה שזאת גרסת לנהל של תיכון, של בית ספר. אפשר גם להיות ממש מנהל, אבל זה כבר צריך לעשות דברים אחרים כדי להגיע לזה. אני לא מבינה בזה הרבה. אז יש אנשים שכן רוצים לרכז, אבל בגדול אין שום מוטיבציה לרכז. שום דבר. יש לך עוד המון כאב ראש, ותוספת מאוד זעומה לשכר שלך. אבל יש לי חופשים, ויש לי חופש גדול, ויש לי חופש פסח שהוא מדהים. ובאמת אין לי משהו להרחיב על זה. חופשים זה נפלא, זה נהדר. זה פותר לי גם הרבה בעיות עם הילדים שלי. בעוד שחברותיי הלא מורות שוברות את הראש, מה אני עושה עם הילדים בחופש, אני פשוט בבית. שזה אחלה. בעיקר כשלוי כבר די גדול, אז די סבבה איתו, הוא לא קרצייה כמו גילד בן 2 שמשגע אותך כל היום. הוא יודע לתפל את עצמו, הוא עושה מה שהוא עושה, אני עושה מה שאני עושה, אנחנו עושים הרבה ביחד. יש לי גם את גור שהוא קטן, הוא בן 7 חודשים, והוא לא מפריע כי הוא ילד מאוד נחמד. סך הכל אחלה, כאילו באמת. גם עניין השעות עבודה הקצרות. נכון, אנחנו עובדים הרבה פעמים בבית, והרבה פעמים אנחנו צריכים לבדוק מבחנים בבית ולהכין שיעורים בבית, ומחנכים בכלל, הם יכולים להיות בטלפון כל אחרי הצהריים בכל מיני טיפול, בכל מיני עניינים, אבל אני פיזית בבית ב3, אוקיי? יום ארוך שלי הוא עד 3, היום הכי ארוך שלי יהיה עד לקראת 4, שיש איזושהי השתלמות כזו בסוף היום, אבל זהו. אלה הימים שלי, וזה דבר נפלא, כי זה מאפשר לי לבלות עם הילדים שלי, זה מאפשר לי לגדל אותם באמת, לעשות איתם שיעורי בית, לבשל, להכין להם, בעלי ישמע את זה ויצחק עליי, כי אני לא באמת מבשלת. אבל להיות איתם, להיות אמא, בשעות נורמליות, ולא לחזור הביתה ב7 בערב, ולשחרר את המטפלת, כשהילדים שלי כבר גמורים מהעייפות, ולא זוכרים איך אני נראית. ושוב, אני לא באה לשפוט אמאות ואבות שזה המצב אצלם, זה המצב אצל הרבה אנשים, זה מאוד עצוב שאנחנו נאלצים לבחור בין קריירה לבין הילדים שלנו, גם נשים וגם גברים, אני לא עושה פה הפרדה בכלל, זה אותו דבר מבחינתי, בעלי מאוד מתבאס בימים שהוא מגיע מאוחר אחרי שילדים ישנים, אבל ככה נראים החיים אצלנו ועוד אצל הרבה אנשים, אז לפחות אני פה, אני בבית, פלוס גדול לגמרי. בואו נדבר על היתרון הבא, וזה אחד היתרונות הגדולים מבחינתי, זה לעבוד עם נוער. ואני יודעת שזה נשמע משוגע, אני יודעת שאתם כזה, מה? למה שתרצי לעבוד איתנו? אנחנו נוראים. אתם לא נוראים. יש המון דיבור על הנוער, בכלל,
לא רק בארץ, ששהנוער הוא מקולקל, וזה דור מקולקל, ואתם מקולקלים, ואתם כל היום במסך. תקשיבו שזה הרמה של בולשיט שאין לתאר. אתם דור מהמם, אתם דור של מהפכות, אתם דור של עוצמה חברתית, ושל שינויים לטובה, ושל קבלת השונה. וזה באמת לדעתי מכם יבוא השינוי הגדול בעולם שלנו. זה יבוא מכם. אתם מבינים כל כך הרבה דברים שההורים שלי לא הבינו ועדיין לא מבינים, שהדור שלי מתחיל להבין, אוקיי, קצת מאוחר מדי, אבל באמת המילניאלים, אני חושבת, התחילו להבין את זה, ואתם בתוך זה, אתם מובילים את זה, אני חושבת שאתם מקסימים. לכבודו לי להתרועע איתכם בבית ספר, לכבודו לי ללמד אתכם ולנסות להשפיע עליכם איך שאני ככה רואה לנכון, לנסות להטמיע בכם ערכים שאני מאמינה בהם. דיסקליימר, לא כולם מדהימים. כמו בכל דור ובכל מקום ובכל קהל שתפגשו, לא כולם יהיו מדהימים. נכון. אבל באופן כללי, כחוויה כללית, זאת ההרגשה שלי מכם, זה מה שאתם נותנים לי כל יום. אני באה כל יום לבית הספר בגללכם ובשבילכם, כי אני באמת באמת אוהבת אתכם. אני אוהבת לבלות אתכם. הרבה פעמים אני מרגישה הרבה יותר מחוברת לשיח שקורה בכיתה מאשר לשיח שקורה בחדר המורים. ואולי זה כי אני ילדותית, ואולי כי אני קצת חיה בסרט שאני נשארתי טינג'רית באיזשהו מקום קצת, אני מעוקבת התפתחותית כנראה. אבל זה לא אכפת לי, זה לא משנה לי. טוב לי וכיף לי ונעים לי ככה. ובאמת אני שמחה מאוד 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 שזה מה שאני עושה כל יום. יש גם את הקטע הזה שאתה באמת נשאר צעיר, כי מה שקורה בבית ספר, השכבות מתחלפות, אבל הגילאים הם אותם גילאים, תמיד זה שישיסטים, שביעיסטים ושמיניסטים, תמיד זה אותם ילדים, זה אותם גילאים של ילדים, אוקיי? זה לא משתנה. אני מזדקנת, אוקיי? כל שנה אני הופ הופ טרללה גדלה בשנה, אתם לא, התלמידים נשארים אותו דבר, אוקיי? וזה עוזר. זה עוזר לי לשמור על רוח הנאורים, שעוד ככה טיפה ככה בוערת, ויש גיצים של נאורים אצלי בלב, ואני חושבת שזה רק בגלל מה שאני עושה בתור עבודה. כל מה שאני עושה בטיקטוק וביוטיוב, זה באמת נבע מתוך איזשהו קשר לבני נוער. בני נוער זה הקהל שלי גם בעבודה וגם ברשתות, ואני מאוד מבינה את זה, אני מאוד אוהבת את זה ברמה של אנשים אומרים, מה, יש לך טיקטוק וזהו, יש לך פודקאסט? מה, אני רוצה לשמוע, ואני כזה, דוד, לא, עדיף שלא, אתה לא קל היד שלי, כי אתה בן 35. ואני מדברת לנוער, כי זה מה שאני יודעת לעשות. עכשיו, זה לא שאין לי חברים בני גילי, אוקיי? אני לא כזאת מוזרה, זה בסדר. אתם יודעים, בן אדם יודע להתאים את עצמו לקהל שבו הוא נמצא, אבל כשאני עושה את מה שאני עושה בטיקטוק וכאן וביוטיוב, אני מאוד מודעת למי קל היד שלי, אני גם נזהרת בהתאם במה שאני אומרת, אני לא אומרת כל מה שבא לי, שזה השלכות, אני מאוד אוהבת את זה, אבל אני חושבת שזה הפורטה שלי, וזה אני טובה, לגמרי. היתרון האחרון, הקלישאתי מכולם, אבל גם החשוב מכולם, כי זו אמנם קלישאה, אבל בכל קלישאה יש קצת אמת, וזאת תחושת השליחות שיש בהוראה. ולפני שאתם מגלגלים עיניים, ובצדק, תעצרו שנייה ותקשיבו לי. בן אדם הולך ללמוד הוראה לא כי הוא רוצה להיות מיליונר. אוקיי? אף אחד לא נכנס להוראה ואומר, וואו, אני פה כי אני רוצה לעשות את המיליון הראשון שלי ממש מהר. לא, לא. אנשים, ואני מדברת על אנשים, בוא נגיד צעירים יותר, שלא תקועים במערכת המון זמן ומפחדים לעשות שינוי. אלה שממש בוחרים ללמוד הוראה. אני באמת מאמינה שהם עושים את זה מתוך שליחות. אם מצליח להם בסוף או לא, זה כבר עניין אחר. אבל אני חושבת שהלב שלהם נמצא במקום הנכון בשלב מסוים. ובאמת יש איזשהו גמול כזה בהוראה, שאני לא חושבת שיש אותו במקום אחר. ואני עכשיו ממש חווה את זה, כי כרגע אני עושה גם הוראה, אני מורה. מצד שני, אני שונא את המילה הזאת, אני אינפלואנסרית, אוקיי? או עכשיו יש מונח חדש שמעתי, אני מיקרו-אינפלואנסרית. אני לא יודעת מה הופך אותי ממיקרו-אינפלואנסרית למקרו-אינפלואנסרית. אולי מספר העוקבים? בכל מקרה, אני כרגע נמצאת במצב שבו משלמים לי כדי לייצר תוכן, או משלמים לי כדי לפרסם מוצר. וזה אחלה, אוקיי? אני לא חלילה לא מתלוננת, כסף אני אוהבת, כמו כולם, כסף זה כיף. קונים איתו דברים. אבל מצד שני,
אני מפרסמת מוצר ומקבלת שכר וחסר לי משהו, משהו חסר לי. ואני מבינה מה זה. זה תחושת השליחות הזאת, תחושת המשמעות שיש למה שאני עושה. איזה משמעות יש לי עכשיו לפרסם טמפון? בסדר? אגב, לא פרסמתי עדיין טמפון. זה נראה, אני גם לא עושה את זה, זה נראה לי כאילו אף אחד לא רוצה לראות את המורה שלו מפרסמת טמפון. זה נראה לי, אני לא רוצה, גם ככה, אני בטוחה שיש הרבה תלמידים שרואים, שלי, שרואים אותי והם כזה קרינג' ממש, וכזה איך, למה אני צריך לראות אותה גם פה וגם בכיתה, אלוהים שיעזור, וזה בסדר, הם יכולים לחסום אותי, וזה ממש ממש בסדר, אני מבינה אותה מאוד מאוד. אז נניח ואני עושה כזו פרסומת, ואין שם, זה ריק, זה ריק. יש שם ריקנות, אין שם משמעות. ואני חושבת על עבודות אחרות, בן אדם שהולך למשרד, ועושה את העבודה המשרדית שלו. לא חשוב איזה אגב, אני לא באה לזלזל באנשים שהם עובדים במשרד, יש המון כאלה והכל בסדר, יש גם משרדים עם משמעות, לגמרי. אבל עבודה שאין, לא יודע, אני לא רוצה לתת דוגמה כדי לא להעליב אף אחד, אבל אתם יודעים על מה אני מדברת. אתם באים, עושים את הדבר שאתם עושים, והולכים הביתה, ואין שום תחושת משמעות. אתם לא מגיעים הביתה וחושבים כזה, וואו, השפעתי על מישהו היום, עשיתי היום משהו טוב, לימדתי את הערכים שלי היום, העברתי הלאה את החוכמה שלי. אין את זה. יש את זה במקצועות אחרים, אבל לא בכולם. ולא בפרסום למשל, אוקיי? שאני מדברת דווקא על דברים שאני כן עושה. ולכן אני לא חושבת שאני אפסיק להיות מורה. אני לא יכולה להתחייב, כן? זה שאמרתי את זה פה. אל תנפנפו לי בזה בעוד איקס שנים שלא יודעת מה הייתי. אי אפשר לדעת, הראש שלי פתוח. אבל כרגע אני לא רואה את עצמי מפסיקה להיות מורה בדיוק בגלל הדבר הזה. אז דיברנו על היתרונות ודיברנו על החסרונות. ואני רוצה ככה למילות סיכום, בכל זאת אני מורה, צריך לסכם, הסיכום הוא חשוב. אני אגיד שהוראה היא לא לכולם. לא כולם מתאימים להיות מורים, לא כולם יכולים להיות מורים, לא כולם יכולים להיות מורים טובים. צריך אופי שהוא קצת מיוחד. קודם כל אתה צריך מאוד לאהוב לשמוע את עצמך מדבר. אתה צריך ביטחון עצמי, כי לעמוד מול חבורה של ילדים, טינג'רים, זה דבר יכול להיות מאוד מאיים. עד היום יוצא לי ללכת ברחוב, ואם אני לבד, ויש חבורה של טינג'רים כזה מאוגדים בפינת הרחוב, אני מסוגלת לעבור לצד השני של הרחוב, כי אני באמת, זה לוקח אותי לילדות, למקומות כאילו חשוכים, סבבה? זה מאוד אינטימידיינג, לעמוד בכיתה. זה אחד הדברים הכי מפחידים בעולם. לעמוד פעם ראשונה מול כיתה. וואו, זה טירוף. זה לא לכולם. זה קצת דומה לתיאטרון. כאילו כל השחקנים הלא ממומשים, אני מזמינה אתכם להיות מורים, אתם תהיו מעולים בזה. הומור זה חשוב, אני חושבת שאם אתה מגיע בלי חוש הומור, בלי הומור עצמי גם לכיתה, אתה בבעיה, כי אתה תעלב מלא, אוקיי? okay. צריך קריזמה. אני גם חושבת שצריך השקפת עולם ליברלית כשאתה מורה, ואם זה לא יסכימו איתי הרבה אנשים, הם מכל מיני תחומים ורבדים של ההוראה, אבל אני מאמינה שאם אתה לא מגיע ליברל לכיתה, אתה לא יכול לקבל את כל התלמידים שלך כמו שהם, וזאת בעיה מבחינתי. גם צריך לדעת לשחרר בתור מורה. צריך להבין שאני יכולה באמת עד הירח וחזרה לתת בשביל תלמידים, אבל בסופו של דבר, אם הם לא שם כדי לקחת את מה שאני נותנת, אין לי מה לעשות. לא תמיד אני יכולה להביא אותם לאן שאני צריכה להביא אותם. לא תמיד אני יכולה לספק להם את ההגנה שהם צריכים. דיברתי על חרמות פעם. לא תמיד אני יכולה לשמור עליהם מכל רעות העולם. וזה קשה, זה מחשבה קשה, אבל יש דברים שהם לא בשליטתי כמורה, אני לא יכולה לעשות הכל, יש הרבה בבית, יש הרבה בחברי, יש יועצות גם שיותר מתמחות בתחום הנפשי, אבל באמת אפשר לנסות, לעשות את המקסימום צריך, לא תמיד זה מצליח, וזה משהו שצריך לקבל אותו, באמת בשביל הבריאות הנפשית שלנו כמורים. תודה רבה שהזנתם לפרק השלישי של הפודקאסט אוזניים בגב, שוב, לי קוראים תמר ואני מורה, ואני פה לדבר על מה שמעניין אתכם. אתם ממש מוזמנים לעקוב אחריי, גם באינסטגרם את תמר לנגבורד, וגם בטיק טוק את tamar.lang, L-A-N-G. יש לי עמוד מאוד מאוד מצליח ומאוד מאוד נחמד ביוטיוב שקוראים לו אנגלית עם תמר, שם אני ממש מלמדת אנגלית, אז אם פספסתם שיעור ואתם צריכים עזרה, זה המקום לעזר בו, לפני שאתם שופכים ככה כספים על מורות פרטיות. אגב שגם זה בסדר, אני מורה פרטית בעצמי, כל טוב. פרק חדש עולה כל יום ג' גם באפל מיוזיק, גם בספוטיפיי וגם אצלי בערוץ היוטיוב אנגלית עם תמר.
הדירוג שלכם והתגובות שלכם מאוד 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 חשובים לי. מאוד. אתם לא יודעים כמה זה חשוב לדרג וכמה זה חשוב להגיב. אם יש לכם נושא שהייתם רוצים שאני אדבר עליו, תכתבו לי באיזושהי פלטפורמה. אפשר להגיב לי ביוטיוב, אפשר להגיב, פשוט לכתוב לי באינסטגרם. אני קוראת את כל מה שכותבים לי, משתדלת מאוד גם להגיב. וזהו, אז עד השבוע הבא, אני אאחל לכם חופש נעים. ביי ביי!